אם אתה קצת מכיר ביטויים כמו ה-Green New Deal וה-Green Deal של ה-EU, ה-European Union, השיחה השתנתה. השיחה yeah. השתנתה. The... בגלל the... ההכרה yeah. בנזקים העתידיים, זה בדיוק המונח של הקיימות. Sustainability is about the future. אתה חושב על הדורות הבאים, לא רק על ההווה עכשיו, אלא על מה יקרה כאן, בדור של הילדים והנכדים שלי. שלרוב האנשים זה מאוד קשה, כי כולם עכשיו, מחר. אבל, אבל התפיסה הגלובלית השתנתה. אפילו הקפיטליזם החזירי מבין שצריך לדבר על הטריפל בוטום ליין, על corporate social responsibility. היום השילוש הקדוש זה ESG, environment, sustainability, governance, כאילו לראות את הבלנס הזה בין צרכי ההווה והעתיד, הסביבה והכלכלה. לא לרוץ בטירוף, לשאוב את הכל, לשרוף את הכל, להשמיד את הכל. להוריד את העיירות בברזיל, לגדל... אבל הן... גם לא לעשות פיבוט מהיר מדי בכלכלה, אי ש... אפשר ש... לעשות פיבוט יקריז. מהיר מדי, אני לא מאמין בזה, זה, זה לא, לא יקרה. אוקיי. זה לא יקרה, אבל פיבוט מוכרח לקרות. מוכרח לקרות. וזה אומר אבל, אנחנו נאלץ לוותר על חלק מהלקשרי שאנחנו... לא, אנחנו נשיג אותו בדרכים אחרות. איך, אתה רואה את זה קורה בלי שמרגישים? כאילו, yeah, בלי שהאוכלוסייה... תראה, זה, זה די תלוי באופן שמדינות תתנהגנה, אבל... אתה אומר, יש לי 100% אנרגיה, זה הצרכים שלי לשמור את רמת החיים הנוכחית. היום התמהיל הוא 80%, דלקים, 80 דלקים ובנים, 10% אנרגיה גרעינית, ונגיד 10% אנרגיות מתחדשות. בואו נהפוך את המשוואה, 80-20, הפוך. ואז את כל הנזקים הפוטנציאליים העתידיים, אני מקטין משמעותית, ואני במקום להמשיך ליניארית עם ריכוז CO2, 500 חלקים למיליון, 1,000 חלקים למיליון בתרחישי הבלהות, אנחנו נייצר ב-440, 450, ואולי עם הטכנולוגיה שאנחנו ממציאים לסילוק פחמן דו-חמצני מהאטמוספירה תעבוד טוב, אז אנחנו אפילו נתחיל לראות ירידה. אבל זה האדם הפשוט ירגיש? מה זאת אומרת האדם הפשוט? זאת אומרת, אני אצטרך לוותר על... על... שעות מזגן ביום שלי, או דברים כאלה, או זה, זמן זה, באוטו. זה תלוי במשרד האנרגיה שלך כי ובממשלה שלך. זהו, איך דברים כאלה קורים? על ידי בעצם איזושהי תכתיב. אני, אני רוצה להזכיר לך ולצופים בנו, כן. אולי לא היית אז, ב-1973, מלחמת יום כיפור, לא אה, היה משבר נפט גלובלי. המדינות, המדינות הערביות הטילו חרם נפט. מה קרה בישראל, אתה יודע? לא היה נפט, לא היה מספיק דלק בתחנות. הממשלה החליטה... שכל אזרח מקרקע את האוטו ליום אחד בשבוע. וכשעשית טסט, נתנו מדבקה שהיית צריך להדביק על החלון, באיזה יום אתה לא נוסע. ואם היית נוסע ביום הזה, קנס, על ידי המשטרה. וראה זה פלא, מהרגע שהדבר הזה עבר, חמישית מהרכבים ירדו מהכביש. אז זה מה שצריך לעשות היום? אולי. זה קיצוני, זה רדיקלי, אבל אם לא יהיה לך נפט ולא יהיה לך גז, זה מה שאתה צריך לעשות. אלא אם כן הכנת לעצמך את התשתית של אנרגיות מתחדשות, רוח, שמש, גאות ושפל, אוקיינוסים. אתה יודע, יש פתרונות. כן. השאלה היא באיזה מהירות מיישמים אותם, ומה המוטיבציה לעשות אותם. לא, אני אומר, בוא נסתכל על, על, על מה שקרה עכשיו מבחינת משק האנרגיה באירופה. פוטין, סגר את השיבר לאירופאים, אין כן. להם גז, חשבו, משבר כלכלי היום הולך לקרות לאירופאים. לא, להפך, זה הניע אותם מהר מאוד ללכת לפתרונות של אנרגיה מתחדשת, פתרונות חלופיים. הם הבינו שתלות בדלקים מאובנים שמגיעים מרודן זה, כמו קוטין. זהו, זה, זה גם בעיה פוליטית. לא, אבל זה היה כוח כלכלי כן. בלתי נמנע. כי הוא החזיק אותם איפה שכואב, ואי אפשר היה להמשיך עם זה, אז הוא השיג את היעד ההפוך. למעשה הוא צמצם לעצמו את השוק העתידי, כי אנחנו, הם יגידו לו, לא צריך את הגז שלך, הסתדרנו בלי. כן. איך הסתדרנו? אנרגיות מתחדשות, אנרגיה גרעינית, וזה הפתרון. לשם העולם הולך. עכשיו השאלה, ואתה צודק, מה הקצב? כן. כי מה הקצב שבו נלך יכריע <אז> באיזה עולם אנחנו משאירים לילדינו ונכדינו. כן. אני מסכים, ואני חייב להגיד שזו פעם ראשונה שאני שומע טענות, כמו שאתה טוען, לזכות... שינויים דרמטיים אפילו לפעמים ודברים כאלה, הם מדברים על זה הרבה. לרוב, מה שאני שומע זה קולות מאוד פסימיים, לא אופטימיים, אוקיי? וזה קולות ששופטים הרבה את ההתנהלות הנוכחית ולא מוציאים פתרון שנשמע כמו משהו טוב, ודווקא לך יש בטענה משהו מאוד מאוד אופטימי לגבי השינויים האלה. אני חושב שכן. תראה, זה, חלק מהדברים ידרשו התאמות שלנו. שאנחנו נצטרך אולי לוותר על דברים שאנחנו תופסים כמובנים מאליהם. יש לי חבר באוניברסיטת רייכמן, דיקן בית ספר ליזמות, דוקטור יוסי מערבי, בחור מבריק, שניהלנו שיחה פעם על קיימות, והוא אמר לי, שהייתה לו שיחה על איך אנחנו מקבלים בשר מארגנטינה עם הילדים שלו. והם אמרו לו, הם שיקפו לו, כמה זה נראה מטורף שאנחנו מגדלים בשר בצד השני של העולם, שוחטים אותו, מקפיאים אותו, ומטיסים אותו, או משיתים אותו באוניות, לצד הזה של העולם, כדי לצרוך אותו. ועוד 20 או 30 שנה, הדור שגדל פה יגיד, אתם הייתם פסיכים, כאילו, מה חשבתם? What the hell were you thinking שעשיתם את זה? זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. ואתה אומר ככה אותו דבר, על איפה עושים פיור... על המון המון דברים שאנחנו לא חשבנו עליהם, פעמיים אפילו. כן. עכשיו, מה שזה אומר, שהדור הנוכחי שגדל פה, הדור של הסטודנטים שלי באוניברסיטת רייכמן, מפקפק במוסכמות יסוד בסיסיות, שאנחנו אף פעם לא שאל את עצמנו, רגע, למה אנחנו עושים את זה ככה? למה אנחנו אה, נוסעים באוטו בשעה שאולי קורקינט חשמלי היה יותר הגיוני? למה בכלל מאפשרים למכוניות להיכנס לתוך מרכזי הערים כן, עם זה כל הזיהום אוויר? לא, אז... דברים שאתה מבין, ברור, כבר, אני נותן דוגמאות, זה פשוט שאתה הטענה, הטענה הקונסרבטיבית, השמרנית, של כאילו run the algorithm, זה לא לגעת במה שעובד. לא, אבל הנה, זה לא עובד. כן. Okay. כי זה לא עובד. תשכנע אותם. לא, בדיוק. כי אתה... לנו, פה, בעולם הקטן שבראנו לעצמנו, אנחנו לא רואים את האפריקאים שטובעים עכשיו שם במדגסקר, או, או את הרעב בפקיסטן, שהייתה מוצפת. תחשוב, שליש מהמדינה, בגלל המונסון של 2022, שליש מהמדינה מתחת למטר מים. זה משהו, אתה לא מסוגל לדמיין את זה. אני אומר לך... תחשוב על שליש ממדינת ישראל מתחת למים בגובה מטר. אתה יכול להאמין על הדבר? זה מה שהיה בפקיסטן בקיץ האחרון. מאיפה זה הגיע? מה, סתם? הענישו אותם איזה אל עצבני? לא. זה תוצאה של שינויי האקלים שאנחנו חוללנו. כל פעם במקום אחר. עכשיו, בישראל מרגישים את זה בקטנה, וביום-יום אתה כמעט ולא חש בזה, אלא אם כן אתה השקעת המון בבגדי חורף. ופתאום התבאסת שלא היה חורף בישראל. כן. אני אומר לך שזה פחות או יותר מה שהולך להיות פה, מעכשיו וצפונה. זה, זה הסיפור של הפרשנות הפסיכולוגית של ג'ורדן פיטרסון, אם אתה מכיר, לסיפור של המבול התנכי, זה שזה למעשה, אתה, אתה כאילו, אתה לצורך העניין נוסע באוטו, ואז פתאום יש לך איזושהי נורה, ואתה זה, ויוצא לך איזשהו עשן, אתה צריך לעצור בצד ולהתבאס. ואתה כזה, waving your fist at God, אבל למעשה, זה הדבר הזה שלא התעסקת בו. הדבר הזה ש, שידעת שאתה צריך ולא נכון, עשית. נכון, לא עשית. וזה לא הסיפור. לא עשית בזמן. זהו, וזה הסיפור למעשה של המבול בתנ״ך, שתמיד, זה זה, זה תמיד באופק, המבול לא, הזה. לא ידעתי שתכניס את ג'ורדן פיטרסון לשיחה, אבל סבבה. <laughs> <את הבא, laughs> אני אומר, יש, לא יש, יש איזה awakening, כן. להערכתי. הוא, הוא איטי, אבל הוא לקח זמן, זה מוועידת ריו 1992. כן. והאמנות שנחתמו, וההכרה ההולכת וגדלה שחייבים לעשות משהו וחייבים לעשות את זה עכשיו. ואני חושב שממשל ביידן, שאיף את טראמפ, מכחיש האקלים הנוראי הזה, ואני ממש מקווה שהוא לא יחזור. לא, יש עוד מצב ש... הפסדנו ארבע שנים גורליות במאבק. אבל הכלכלה העולמית דוחפת לשם והיא תגיע לשם. אז limits to growth, יש היום מי שמדבר על zero growth, לא לגדול, מספיק. כן. enough is enough, שזה גם גישה מעניינת, ו-balance growth, ליצור כן. את שיווי המשקל הזה, כדי לא להחריב את גן עדן שנתן לנו, אלוהים, וזה כתוב בראשית אגב. נכון. כן. זה כן. למעשה האחריות שאנחנו מקבלים בגירוש מגן עדן כן, כן, בדיוק על זה, ונתתי לכם את גן העדן לעובדה ולשומרה. כן? זהו, אנשים פרק לפעמים... פרק ב, ב' בראשית, פסוק ט"ו נדמה לי. אנשים לפעמים קוראים את זה בתור כאילו אתם, יש לכם איזשהו אה, מנדט כזה להרוס. אבל לא, זה דווקא עליכם לשמור. לעובדה ולשומרה. כן. כן. וזה מעניין אגב שהפרשנויות במקרא, למה התכוון אלוהים? <laughs> התכוון. <laughs> בלשומרה, למה כתוב <laughs> לשומרה? זה כאילו להגן על המרחב שבו... אנחנו נמצאים מפני חיות רעות. כן. זה ראיתי כתב ברש"י או בפרשן אחר. <laughs> כי זו הייתה התפיסה הנאיבית של גן העדן, זה מקום פיזי. כן. בשעה שאני תופס את זה כ כמטאפורה לכוכב הלכת כולו. והמודעות ריו... שלנו אליו. ולמודעות. כן, זו תפיסה, אתה יודע, אני לא אוהב לדבר על תיאוריית גאיה ו וכל המערכות, והגישה הזאת של שנות ה-60. הזויות קצת, אבל, אבל באמת, יש לנו אחריות. אמר מרשל מקלואן, אני אומר את זה בכל שיעור פתיחה לקורס שאני מלמד באוניברסיטה, שנה א', There are no passengers on spaceship earth, we are all crew. אנחנו כולנו אנשי הצוות של החללית הזאת, ואנחנו צריכים לשמור על החללית, כי אחרת, אין חללית אחרת, אין פלנט בי. תודה רבה, אילון מאסק. לא. <laughs> <laughs> לא נגיע למאדים, <laughs> או לחיות שמונה מיליארד בני אדם על מאדים. לא בקרוב. לא, כן. <laughs> כן. זה כמו הסרט הזה שהיית, Don't look up. שזה בעצם מטאפורה למשבר האקלים, <laughs> ההתנגשות <laughs> עם השביט. <laughs> <laughs> don't look up. אבל מן הסתם, we have to look up. חייבים. לא במשמעות של אלוהים יושיע אותנו מלמעלה, כי זה במעשה ידינו, זה בידינו. אוה, מסכים מאוד.